פקירו, דברך לאומה, פקירו. אין כסף לאוכל. משפט מסכם את הכל, מצא את הכל. זה שבוע משטר של צילמתי אותך חספס שם, אבל אם היה דולק יותר טוב. יאללה ארון אלמליח, בוא תפס את עצמך, בוא. בוא תהיה סעיף. תכף תלך נפתלי, נתן עולים. גדעון, תתפס. יאללה. עכשיו עוד פעם יעבור המשטרה, יעשו את זה. יורם, אתה צילמת שירת הנבליק? אחלה אתה. לפחות נזכר. בחייאת דודו, העילה אומרים לנו משהו, מה הוא אומר? מעביר לנו מסר. מחבוא, נתן. ככה, הפללות יש. למה לא מדליק? סילברטור! מה איתך, אלירן? למה לא? איפה אתה השביע על הדרך? גדעון, אתה רואה את זה, גדעון? כן, ועשה למעלה. זה מהעיתון למה זה מאוד חשוב. כיום אנחנו עומדים בערך על 2,200 תיקים לעסקים. שני המפקחים ואני הגענו... כמה מתוך 2,200? שנה רגילה ללא עיצומים ושביתות בין 95 ל-98%. אחוז? סליחה, אני פתאום נזכרתי, מה גמרתם עם נתון בסוף? הגענו להסדר. מה שקורה נכון להיום, רק לסבר לך את האוזן, בשלוש שנים האחרונות נתנו את מטור הבנייה ל-250%. כאשר אנחנו עושים את החקירות וכתבים הבנייה, לפעול עליו. המעמסה היא השנה בכלל הייתה עיצומים והשביתות. החודש תשיעי נכנס, קוראים לזה הכנסות שלנו. זה גם הכנסות וגם רמת הבדיקות באזור. אני משתדל לקחת מפעלים גדולים, משתדל לקחת מקומות קריטיים, בעלי סיכון גבוה. זה ברור לי, כן. פה יש חוסר משאבי הביטוח אדם. נכון להיום בכלל אפשר לדבר אחרי 11 שעברו. היה לי מישהו שהחליט לערב את החברות מסיבות אישיות אובייקטיביות. שהאדם הזה אנחנו לא קיבלנו. נכון להיום מי כואב שאין עוד הכנסות, לא כל כך הכנסות. הבנתי, אני אתייחס לזה. הקמנו מדור לתפארת 3 שנים האחרונות, אני הגעתי לתיקים בגבי 50%. נכון להיום אנחנו או אחורה או אחר המקום, זה בנשאר. מקווה מאוד. טוב, אני רוצה לגעת בכמה נקודות.
א', אני כוועד עובדים, כיושב ראש ועד עובדים, לא, אני כרגע מגן לכם. סגן, כרגע לכם. מה שאני רוצה לגעת כוועד עובדים, ולהמשיך את דבריו של שלומי, זה נכון שאנחנו היינו בעיצומים עם כל הצער וקטע שלמעשה רק לאירועים, אם אני מסתכל שורה תחתונה, כל אירוע יצאנו. בשביל הרעש של התקשורת נאמר עיצומים, אבל בסופו של דבר כן יצאנו, לאירועים כן יצאנו, ולא שלא יצאנו. אז אם היה איזשהו סיפור במניעה, דברים כאלה, זה גם נעשה בסופו של דבר. אז ככה שלמעשה העיצומים שלנו הם יותר תואר של עיצומים מאשר בפועל עיצומים. כי אנחנו לא יכולים להישאר עם הודעה של שרפת דירה ולא לעשות עם זה משהו. אז העיצומים שלנו אין בהם הרבה כוח. זה אולי, שומעים את המילה עיצומים, זה כל העניין. יותר, בקטע המנהלתי, אין ספק. זה... עכשיו, בנושא הזה אני רוצה להגיד דבר שרק אתמול, באמת רק אתמול מסרתי לדוחות שעשינו לכל החודשים האחרונים היינו בעיצומים, מילאנו את הדוחות והגשנו אותם לגבייה, כי היום מה לעשות אנחנו חושבים כלכלית. היום אנחנו מסתכלים עם כל שקל שהוא יצא ממני, הוא יצא מכיסי בסופו של דבר, זה השכר שלי, כל הנלווים וכל מה סידה. כמו כן המניעה, גדעון נתן הנחיה לתגבר, אנשים הכפילו את כמות התיקים שהיו צריכים לעשות בתקופה מסוימת כדי לצמצם את כל הפער. אז ככה שגם אם נצליח לארגן איזה תקן נוסף לגדעון או שניים אפילו, אנחנו נשמח כי אנחנו בונים על הגבייה שלו של ההכנסה, להגדלת ההכנסה. לגבי האיגוד עצמו, אני רוצה להודות באמת, זו הזדמנות גם של אנשים שכל הפורום שהקצינים נמצא פה והנציב, ליושב ראש ולממלא המקום יהודה, שבאמת נתנו שעות על ימין ועל שמאל, גם היושב ראש בכל דקה טלפון בשביל לסגור את הסיפור של תוכנית ההבראה, ורצנו, באמת רצנו, זה היה תקופה אי אפשר להגיד קלה, אבל הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, שגם ההבנה מצידם לא לפעול באופן חד צדדי והנכונות לעבוד בשיתוף פעולה, שלדעתי זה נתן את הפרי שלו, ואנחנו מתחילים להרגיש את הפירות כבר היום הרבה נציגים. ותאמין לי, ראיתי ושמעתי גם מכולם וכל מיני כאלה. בשורה התחתונה הרבה דברים בזזים. כמעט נשארנו על אותו מצב. אני מאמין, ואני גם התחושה שלי שהפעם אנחנו בכיוון ואנחנו גם מרגישים את זה, של תזוזה. אז נושא של הדרכה בבית הספר. נושא של הדרכה בבית הספר, לדעתי צריך, יש איזה מקום לשנות שם בנושא מקצועי. מה זאת אומרת? היום מה שעושים, בונים קורס, לוקחים מדריך 1, 2, 3 בתחנה, אנשים שהתעסקו עם זה, מתעסקים עם זה, מביאים אותם לבית הספר, ואותו חומר שהם יודעים, כל אחד והידע האישי שלו והרמה שלו והעברת הידע, מעבירים את זה, ומכאן יוצאים הכבאים, איזה קורס שזה לא יהיה, תתחיל בקורס כבאים ותסיים בקורס קצינים, עברו על מספר אנשים. מי שהתמזל מזלו, ואני אומר את זה כאחד שחניך הרבה קורסים ואחד שגם היה חניך בקורסים. מי התמזל מזלו, נפל במדריכים טובים, קצינים טובים, קיבל הדרכה, קיבל חומר כמו שצריך. מי שלא, יכול גם היה ליפול מזה. צריכים להיבנות תיקים. בבית הספר צריכים להיות תיקים, אני מדבר על תיקי יסוד לקורסים. כאשר באים לקורס כבאים, צריכים לעבוד לפי התיק הזה, כל הקורסים כבאים. לא יכול להיות שמפקד קורס יהיה טוב בחילוץ, כולם ישקיעו בחילוץ. הקורס יתמקד על בסיס של חילוץ. מניעה, ייתן את כל השעות במניעה. צריך להיות איזשהו בסיס, שכולם יעבדו לפי הבסיס הזה. שאני יודע ששלחתי חניך לקורס, הוא חזר עם הידע המקסימלי בזמן המינימלי שיש לו בתוך הקורס. לקבל את כל מה שצריך. ולא בפרק אחד יותר, בפרק שני פחות. אז בנושא הזה, לכל הרמות של הקורסים, לבנות, לעשות משהו מקצועי. בזמנו לקחו איזושהי חברה שהייתה אמורה לבנות איזשהו מערך מסודר. לא יודע, זה התפוצץ עם כל הברדק שהיה, איננו. היום אתה מגיע לקורס כבאים, מקבל... רק לזה
הזה יש מקום להכניס קורסי ביניים. לא יכול להיות שבן אדם יגיע לכאן. 24 שנים כבר, נתקלתי כבאים שלו היו 24 שנים. אז זה נושא של... תאמין לי שאני מספר את זה עכשיו ברוח עליזה, אבל כששמעתי את זה, סמרו שערותיי. אני במקרה, היה אצלי חניך בקורס כבאים שהגיע אחרי 7 שנים לקורס כבאים. שאלתי מה הוא עשה עד עכשיו. לא הוציאו אותו כי פחדו שהוא יגיע עם דרגה נוספת מהזה, ואז צריך לשלם לו קצת יותר, ואז הייתה בעיה. אז זה גם כן. אז הדברים האלה לא צריכים להראות איזשהו מכשול. אבל גם זה קורה, כמו שאתה אומר. זה נושא של בית הספר עצמו. נושא של אנשים מקצועיים בנציבות. מה זאת אומרת אנשים מקצועיים? מחזיק תיק החומ"ס, או מחזיק תיק. כן, אחראי על החומ"ס, או אחראי על המניעה. ברובם זה אנשים שהביאו אותם מבחוץ. אנשים שלא מתוך המערכת, אני לא יודע כמה הם מכירים את המערכת, והתשובות לפעמים שאתה מקבל, אני לא יודע אם הן מקצועיות, שראש מדור מניעה שבקיא בשטח ומכיר את כל החומר הזה בעל פה, פונה והתשובה שהוא מקבל היא בכלל לא נוגדת את הדברים הנכונים והחוקיים שיש. אז גם בקטע הזה לדעתי יש מקום לאנשים מקצועיים מהשורה, כי יש לנו מספיק אנשים טובים באיגודים ובכבאות יכולים לתת מענה לתפקידים האלה. ורק דוגמה אחת פשוטה, יש סיפור עם נושא של חליפות החומ"ס, וזה נושא שהוא בעייתי. ישנם חליפות שהחליטו שהן יוצאות מהתקן, אבל מהנציבות אף אחד לא מוכן להוציא. יש חליפה שאומרים שפרק זמן של 10 שנים, התקינות שלה לאירועי חומ"ס היא בעייתית. כשאתה בא ומבקש מסמך, אומרים לך לא. למה? כי אם הוא נותן לך מסמך, אתה צריך להוציא את החליפות משירות, ואז אם אתה צריך, אתה תקבל כסף. אז איך? אי אפשר גם לתת כסף וגם. אז הנכונות לתת היא לא. אז פה מי נופל קורבן, זה הכבאי שצריך להיכנס לאותה חליפה. אז גם בדברים האלה צריכה להיות אחידות ולבדוק את הנושא. נושא של תדמית הכבאי, אני מבין שזה דבר שהוא צריך להיות, ועניין של דוברות, יש דובר, אני מכיר אותו. הדובר לא צריך לדעתי רק באיזשהו מקרה חריג. אנחנו עושים הרבה מאוד עבודה. הכבאים פה עושים עבודת קודש, מה שנאמר. אז לדעתי יש מקום של דיווחים, כמו במשטרה, אפילו דיווח יומיומי, לעיתונות, לתקשורת. כבאי הציל פה, כבאי הציל שם. מה, זה נשמע טוב, זה אנחנו. אז זה גם כן נושא שכדאי לקחת את זה. זהו, תודה. עוד דברים. הבנתי, אנחנו נדבר על זה. מה שסלאמי פה אומר, שלושה צוותים, יוצאים פה 3 רכבים, אבל לא 3 צוותים. יוצא צוות וחצי עם 3 רכבים. כן. זה נוגד את ה... כן, אני אדבר על כל העניין של התקנים, יש תחום ענק, אני ארחיב עליו. טוב, חבר'ה, אני רוצה להתייחס, סליחה, אתה רצית להגיד משהו? אני אקבל... אני לא חושב שהייתה פעם מציאה של מישהו לקורס, ותלו את זה בזה שהוא לא יקבל. קורס מפקדי צוותים, תלוי... אבל בכל גוף, גם במשטרה, קורס סמלים מקנה הטבות, גם בצבא מקנה. זה גם אותו דבר. הבנתי, אני אתייחס לזה. יש לזה יתרונות, חסרונות, אני אתחיל להתייחס לכל הדברים, אני אתייחס לזה. כשאני הופתעתי, שאתה אומר, כשאתה מברך על זה שיש לך הזדמנות לשבת עם הנציב, אני רוצה להגיד לך איך אני תופס את הדברים. מבחינתי, אני מתכוון להיות בקשר עם השטח. אתם אחד האיגודים האחרונים שאני מבקר בו. לא בכל האיגודים ישבתי עם הקצינים, כי בסבב הראשון נתתי להם לקבוע את הסדר, אבל אני מתכוון, אחרי שאני גומר את הסבב הראשון, כל שבוע להיות באיגוד אחר או מנהל. באמת כמו שצריך, עם הרבה הקרבה. ומגיע למצב שאין לו משכורת, וזה גם לא באשמתו. לא חשוב כרגע אם זה באשמת ההנהלה, או אם זה באשמת המועצות המקומיות, או באשמת כל מישהו אחר, זה לא משנה. זאת עובדה שהאיגוד הזה נקרא למשברים, ועוד פעם, לא חשוב כרגע למה הוא נקרא למשברים. אני מאוד מקווה שאנחנו בכיוון הנכון של פתרון המשברים האלה.
תוכנית ההבראה, שאתם הייתם באמת חלוצים בתוכנית הזאת, תיתן את אותותיה בזה שהאיגוד יעלה על דרך המלך, וכשאני אומר דרך המלך, אני מתכוון שהמשכורות יהיו בזמן. אני עוד לא מדבר בזמן. אני במיטב יכולתי גם תרמתי לזה, לא בטווח רחוק, אלא בטווח קצר, גם את הפער הזה של משכורת נוספת שלא משולמת נגמור, ואז נחיה כמו שחי בן אדם מן היישוב. מפקד קורס חוקרים, ולכן לא הזדמן לי להיות באיגוד. אני מאוד מקווה שהחברים האלה, ושמעתי שאכן זה כך, ביקרו באיגוד, ואני מקווה לראות אותם בהמשך. בכל זמן נתון, נשמח לראות אותם. אני מבקש מיושב ראש האיגוד לברך, ולכן אני מבקש גם את... אתה יודע מה, ברשותכם, אני אשנה קצת את הסדר. אני מבקש מוועד העובדים, או נציג ועד העובדים, לברך את החברים. ערב טוב לכולם. אני מתרגש כאילו לא הייתי יוצא, אבל יש לי איזושהי, לפחות גם כוועד, איזושהי תחושה של הצלחה לפחות, שאני רואה גם את המעמד הזה, וגם נכון להיום, אחרי שקיבלנו כבר את הכספים של הפורשים הראשונים ואת השכר שלהם, למעשה אנחנו יכולים לברך עליהם כמו שהם סתורים ואפילו מעבר. מה שיש לי לברך את כל הכבאים, קודם כל בשנה טובה, שנה שבאמת אנחנו ניכנס לאיזשהו מהלך חדש ותקופה, גם במסגרת העבודה, גם בשכר, גם בהכל, בוא נגיד עידן חדש. לגבי אלה שתכף נענקו להם דרגות, הרבה הצלחה ובהמשך הדרך, תודה רבה. תודה למשה. אני מבקש מיאיר טבת, שליווה אותנו לאורך כל הדרך, לברך. ליושב ראש האיגוד, גודל השעה ולקראת מה אנחנו עושים. אני חייב בערב הזה תודה מיוחדת ליושב ראש האיגוד החדש. הוא נכנס להמשיך להתנהג בצורה מכובדת. אני חושב שזה תעודת כבוד לאיגוד בבית שמש, ועל כך באמת תבורכו, ולנציב אתה צריך לדעת, יש לך פה חבורה שאיתה באמת אנחנו יכולים להיות שקטים. אני רוצה לכם, הפורשים, נתתם את מיטב הימים והלילות לאיגוד הערים פה בבית שמש. הדרכתם את כל אלה שבאו אחריכם. אני חושב שבית שמש והאזור, ישנו איתנו גם ראש המועצה של אבו גוש, אז גם אתם זוכים, וגם מבשרת זוכה, וגם מטה יהודה זוכים. כל האזור הזה זוכה לביטחון ולשקט, תודות לאנשים שנמצאים פה. נמצאות איתנו גם נשות הכבאים. אתם, היו לכם לא מעט ימים בלי הבעלים, הבעלים היו בעבודה, הבעלים שמרו עלינו, עשו את עבודתם, וגם אתם ראויות למלוא התודה והערכה. אני מאחל לכולם שתהיה לנו שנה שקטה, אולי פחות שרפות, אולי פחות אירועים, אבל שתהיה לנו שנה שקטה וטובה, שאחרי המשכורות יגיעו כבר בזמן. שמח לכולם, שנה טובה. טוב, תתחיל את כל הדרך. אני יודעת שכולכם חושבים ברגשות מעורבים, האמינו לי שאני בהחלט חשה את זה, אם זה בשיחותיי עם בעלי ועם עוד כבאים אחרים, כמו שאתם יודעים, יש לי קשר טוב עם כולכם. אז בכל זאת החלטתי לעלות על הכתב מספר מילים לכבודכם הפורשים. אז בבקשה תקשיבו. מאחורי כל כבאי עומדת אישה, וזו לא רק קלישאה. רצינו הפעם לעת פרישה לומר לכם כמה מילים שיביעו את מלוא הערכה. כל אחת מאיתנו זוכרת סיפורים רבים של גבורה, של אומץ, של אחוות כבאים. לילות רבים חיכינו לכם אישה בביתה, כשהשמורות עינינו כמעט נעצמו. הגעתם ובפיכם עוד סיפור שממחיש. בלי 102 אסון היה נגרם פעם. ויורק מים על האש. אך מי כמונו יודעות שלא חוץ מבורות עמוקים וגם ממקומות גבוהים.
ידענו שוב שעליכם אפשר לסמוך, בעיניים עצומות ובלי חששות. אספתם גם הוואי וחוויות נעימות, בדיחות פרטיות, ואיך אפשר בלי להזכיר במילה את הציפייה, השכר. האם שוב צריך לשלוח כבאית כדי להמריץ את החשבונאית? וכך אנחנו המייצגות את האישה שאיתו, הלכנו אחריכם באש ובמים. וכעת כשאתם פושטים מדים ונפרדים, מאחלות לכל אחד ואחד מכם הצלחה רבה בדרך החדשה. בהזדמנות חגיגית זו, ערב ראש השנה, נישא ברכה לשנה נפלאה, שנה של שלום וביטחון, שנת אחווה ואהבה. ואל תשכחו את האהבה שלנו אליכם. 1000 כבאים לא יצליחו לכבות אותה. חג שמח. הפתעת אותי. אדוני הנציב, יש לנו נציגה לתדמית, ארצית ועדת תדמית. עשינו כמיטב יכולתנו על מנת שהיא יהיה איגוד ערים על 5 תחנות הטוב ביותר. כל כך השנתיים האלו הם סבלו. ואנחנו מבקשים ממך, אדוני הנציב, רק אתה יכול באמת לפתוח עידן חדש למען 61 משפחות. תודה ליהודה על הדברים החמים. אני נתבקשתי על ידי ראש עיריית בית שמש וראש המועצה של מטה של מבשרת למסור לכם את ברכתם. הם נאלצו להיעדר מהאירוע הזה. שיהיה גם שנת תקציבים שישלמו לכם את המשכורות. אמן. לכם. ובשמי ובשם כל זו אבוות אנחנו מאחלים לכל העם היהודי ולעם ישראל שיהיה באמת שנה טובה ושנת שלום. אמן. לפני שאני עובר למכובדיי, אני מבקש את אחד מהחבר'ה שלנו שפורש לעשות כמה דברים. פועל, בבקשה. הפסקת עבודה. הפסקה, אתה מהיום, במילה הכי פשוטה, אתה מסולק מהתחנה. הכו שעשה את שלו, הכו שיכול ללכת. אדוני נציב הכבאות וההצלה מר שמעון רומח, ידידי ראש המועצה המקומית אבו גוש מר סלים ג'אבר, ידידי יאיר טבת, צ'רלי חדד, הדברים כמו שהם סגורים ואפילו מעבר. מה שיש לי לברך את כל הכבאים קודם כל בשנה טובה, שנה שבאמת אנחנו ניכנס לאיזשהו מהלך חדש ותקופה, גם במסגרת העבודה, גם בשכר, גם בהכל. בוא נגיד עידן חדש. כיוון שאני חצי מהמכסה שלי כבר לקחתי קודם, אז אני אעשה את זה מאוד קצר. אנחנו נמצאים ערב ראש השנה. אני רוצה לאחל לכולנו שבערב ראש השנה הבא שנשב פה, נשב באווירה מצוינת, בהרגשה שאנחנו כבאים טובים, שהציבור יודע עלינו יותר, שהמשכורות שלנו נכנסו בזמן, שהכשירות המבצעית שלנו טובה, ושבסך הכל לכולנו יש הרגשה יותר טובה על כל מה שאנחנו עושים ועל זה שמעריכים אותנו. אתם אנשים, סגל של אנשים טובים שעובדים קשה, ואתם ראויים לכל ברכה, ואתם ראויים לפרי לעמל הזה. אני מאחל לכם ולמשפחות שנה טובה. אני מקווה מאוד שהשנה הבאה תהיה כזו שלכולנו בסך הכל
תהיה שנה של זקיפות קומה, של גאווה ושל באמת הסתכלות קדימה ואחורה בעיניים לא מושפלות. שנה טובה ומתוקה. תודה רבה לכולם, תודה רבה לנציב. אני מציע שנוכל את המנה הראשונה, ולאחר מכן נמשיך בחלק השני של הערב. מהלך המנה הראשונה. אצלי לא ייגמר לעולם. אני נגמור את זה יחד, לא... היום לא מסתכל ליד. הם הגיעו למצב שהם צריכים לקבל דרגות. מאחר והם צריכים לקבל דרגות, אז אנחנו צריך נזמין אותם וניתן להם. רק בואו ניקח רק דבר אחד בחשבון. מאחר והחברים החליטו להפתיע את אותם חברים שאמורים לקבל דרגות, לכן סביר להניח שחלק מהם או כולם ללא מדים. ועל כך, אם זה שווה את ההפתעה, אז מה טוב. אם כן, אני ברשותכם נקרא ונעבור אחד אחד. נתחיל לחברים הצעירים ונקרא לדודו בנאים, בבקשה. קוגן מרק, בבקשה. אלי, תדלג עליו. בבית תגיד לו. תתאמץ שם. הבא אותו זה רב כבאי, סעדון שלומי. הנה קוגן. רב כבאי, יפתח יניב. משמרת. עובד. רב כבאי, דדון. אתם יודעים, כהרגלנו מתחילים לטפס מעט בדרגות. סמל ביטון משה. טוב, אנחנו נחזור טיפה למטה. רב כבאי, קוגן מרק. אבל קוראים לך להתברגז, את הפרוט הזה שלך. אולי. באמת אולי. סמל כהן אלירן. סמל קטנצ'יק יחסית, אבל סמל שמוליק אמסלם. עולה! צלם אותה. סמל בנחום סהר. זרצ'יק, עשת לנו את כל הפוטו. בנות שבא, המזין צחק עם זה. סמל סולטן נתן. לא בסדר.
אגב, נאמר לי כאן שסולטן הצטרף לוועד, אז אנחנו מאחלים לו הצלחה יחד עם כל הוועד. כפי שאמרתי, אנחנו מטפסים. מה לעשות? במדרגות קשה לנו בגילנו לטפס. רב סמל יורם חדד. מלצר, לא עכשיו. עשת לנו את כל התמונות, תחכה כבר. אנחנו נזרוק לך וישר מהחלום. בוא תמשיך לצלם, בוא. רב סמל משה בוא תמשיך לצלם, בוא. קח את השפם שלך וזה זכור. אנחנו נוריד בית כל הזמן. רב סמל אילן בן דוד. כפי שאמרתי, מטפסים. אני מבקש להזמין את רס"ר אהרון אלמליח. קיבלתי דרגה, אבל אני מצטער שדפנה לא פה. טוב, אנחנו מנועים מלהגיב, מכיוון שאנחנו לא יודעים מי זאת דפנה. טוב, יש לי פה מעטפה, כתוב עליה תפסר אשר פרץ, אבל אני משאיר אותה פה בשלב זה. טוב, חברים, עם כל הברכות שנאמרו, אנחנו בכל זאת רוצים להעניק שי צנוע לפורשים, כאשר אני לא יודע נאומים, לנאום לא יודע, אבל אני רואה פה חנוכיה יפה. בואו רק נאחל לכל מי שמקבל אותה שיהיה לו אור לאורך כל השנה. אז מה שאני מבקש את רש"ף יוסי טוויטו. פשוט מאוד, אני מאוד נרגש וקשה לי, פשוט מאוד קשה לי להיפרד ביום זה מחבר'ה שאני חינכתי אותם, גידלתי אותם כילדים שלי. היום קשה לי, פשוט מאוד אני נפרד כמו שאני עוזב ילדים שהולכים למקום אחר. ולכן יש לי הצעה בשביל כולם, ואני מאוד כמעט, בוא נאמר, בטוח שכל בחור שאני הדרכתי אותו וחינכתי אותו והובלתי אותו בדרך שצריך ללכת בה, וזה רק לרווח של כולם, ותמיד כיוונתי את האנשים שילכו בדרך הנכונה, ולכן כל הצלחה שבן אדם עושה, לדעתי זה תקדם אותו בחיים. אנחנו באיגוד הזה כולנו שתינו מים מהבאר הזו, וצריך לדעת להעריך אותה גם בשעות קשות אלו שאנחנו נמצאים בהם, ולקחת את זה ברוח טובה, ולא לשמור תנאה, ולא לחשוב שיש מישהו שרוצה להכשיל את השני. ולכן אני אומר לכם בשני מילים, חבר'ה, לכל הצעירים, עלו והצליחו ולוותיקים,
צריך להמשיך לשמור על קשר, ויש לי פה בקשה, גם מפקד השירות וגם מהיושב ראש, להשתדל לשמור על קשר עם הפנסיונרים, אלה שרוצים להמשיך לשמור על קשר. יש כאלה פנסיונרים שלא עושים להם חשבון ואפילו מכתב ברכה בליל ראש השנה כמו זה, לא שולחים להם, ואני מאוד מקווה לשמור על קשר. אני בכל אופן אמשיך לשמור על קשר על המקום הזה. תודה רבה לכם. חברים, אני מודה ליוסי על הדברים החמים, ואני אומר לכם, יוסי, אני אומר לכם, אני הראשון מבין כולנו שישמח לראות את כל החבר'ה שפורשים יום שעה בתחנה, ואפילו לבוא לכוס קפה כפי שעשו כמה מהם, ואנחנו נשמח להישאר בקשר ואנחנו גם נטפח אותו. אני ברשותכם רוצה להזמין את ידידנו פואד לוי אברהם. התחלתי לגדל אתכם בעזרת השם, ככה אתם תגדלו, כי תמיד חשב אולי אני מגן עליכם בתחנה. אין בו תחנה מפרשים בוא נגיד לך, אפשר לשים את השני פה? אין באמת. אין לי בטעם המועדים? יוסי, בוא תקשיב. מתחיל שפיים בעיה. עד שנכנסים לאוקרן. דוד על פי הזה. נגמור את המספר פה תלם פה. נגמר קפה, נגמר כוסות. כיתב פה, משגיח לה. קפה פה, קפה לפה, זה של תחנה. ואיפה גיוני? שם, הנה. יוסף תהיה פה, אתה תהיה פה, הנה הבחור הזה פה יחראי על כל השתייה, כמה זה יהיה סגור לנו, בגלל שיהיה לספרש יוסי, הבנת? כן, כן. לא, ביקחת שנייה. לאיפה חבר?
אתה לא יכול מהתקרה לא משנה, תבוא, תקרא. זה? מתנ"ס ליד הקר, לא במכבי אש, במתנ"ס ליד הקר. בסדר? אני גם לא ידעתי. זה קודש לקרקע. בשתיים פעם לשש. זה לא קל. בכוס כבאים הם עושים הכל, מה? ואתה בקצוץ היום. חבורת בהמות. רונן בשמה מפסק. רבותינו אומרים שמישהו הוביל את כל הקטר הזה, נכון שהוא מוביל אותו והוא לא עושה טובה לאף אחד, הוא מקבל שכר. הוא עושה את עבודתו, אבל מילה טובה הייתה צריכה להיות. אני אומר לכם רבותיי, את כל הקטר הזה הוביל גדעון המנוח, שתהיה נשמתו עדן. הוא הוביל קטר והוא לא ציפה שיאמרו לו תודה רבה. אני מאחד הסיורים שעשיתי איתו באזור התעשייה המערבי, ניגשנו למפעל פרל רוד, וניגשנו לשם כי היו בעיות איתו בנושא הרישיון. נפגשנו עם המנכ"ל, ואז הוא אמר לו, תשמע, אתה אם לא תנקוט באמצעים כדי שתוכל לקבל אישור של כיבוי אש, אנחנו נגיש אותך למשפט. יש לך פה בעיה רצינית מאוד. רבותיי, הוא הציג לו דברים קשים מאוד, אבל עם חיוך, עם הבנה, עם רגש. אני ישבתי לידו. אני אומר לכם רבותיי, האדם הזה הסביר בצורה מדהימה את מה שהוא רוצה, למרות שהוא היה תקיף בדרישות שלו, תקיף מאוד. הוא אמר משפט אחד למנכ"ל של המפעל, ידידי, אם תפרוץ כאן חס ושלום שריפה, גם הכנרת לא תספיק לכבות. הוא הבהיר את הדברים, אבל באיזה צורה? בצורה שמאוד מתאימה לו. חיוך, הדדיות, יושר, הוא הקרין ביטחון, יחד עם זאת גם תקיפות וביצוע של משימה שהוא היה ממונה עליה. רבותיי, את הכרת הטוב הוא ידע טוב. ואני אומר לכם, לא פעם ולא פעמיים, בתקופה שעבדנו יחד, והייתה תקופה מאוד קצרה, 2 פלוס, הוא פנה אליי כמה פעמים בטלפון ואמר לי, אלי, אני רוצה להודות לך. אמרתי לו, על מה? הוא אומר, תשמע, ההתייחסות של בעלי העסקים לנושא הכיבוי, לנושא הדרישות שלנו, נושא ההכנסות כתוצאה מזאת עלו בצורה מדהימה. הפעלנו מכבש יחד, בשילוב, והוא ידע תמיד לומר תודה רבה.
משפחת נחום היקרה, נציב שירותי כבאות, כבאים, ידידים, וכל האורחים המכובדים. היום אנחנו מניחים את אבן הפינה לגלעד שנקים בעזרת השם לזכרו של גדעון. המילים האלה, אבן פינה וגלעד, הם מילים עתיקות, מושגים עתיקים, שיש להם משמעויות שאני חושב שמאוד מתאימות לערב הזה. הפעם הראשונה שאנחנו פוגשים את המושג גלעד זה כאשר הסתיים העימות בין לבן ליעקב, יעקב בדרכו לארץ ישראל, ושם הם מקימים את הגלעד, שזה היה בצפון הכנרת בערך. אנחנו רואים את החשיבות של הגלעד הזה, שהוא בעצם נתן את השם לכל הסביבה, ועד היום אנחנו קוראים לכל החבל ארץ הזה ארץ הגלעד. מה זה המילה גלעד? זאת בעצם מילה שמורכבת משתי מילים, גל ועד. המשמעות הפשוטה של המושג הזה זה שילוב של, בעצם אנחנו מגלים עדות. גל עד, גילוי של עדות. זאת אומרת שאנחנו לא מסתפקים בלזכור את העבר, אלא אנחנו רוצים שזה גם יגלה לנו ויעיר לנו איך אנחנו צריכים להתנהג בעתיד. לכן ארץ הגלעד היא באמת המקום שבו כשאנחנו באים מחוץ לארץ, אנחנו רואים את ארץ ישראל, והיא גם מוליכה אותנו לארץ ישראל. המושג של אבן פינה גם הוא מושג מאוד עתיק. פעם הראשונה שאנחנו רואים אותו זה כשדוד המלך מניח את אבן הזווית בראש החומה ואומר אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. בעצם האבן הזאת שימשה כמכוון לבונים איך לבנות את כל החומה. היום אנחנו משתמשים באבן פינה לאבן היסוד, שממנה אנחנו מותחים את הבניין וממשיכים אותו. יריית אבן הפינה לגלעד, שאנחנו מקווים להקים לזכרו של גדעון ז"ל, זה בדיוק מה שמסמל את האדם ואת התפקיד שהוא מילא. גדעון היה אדם נפלא, היה צנוע, היה אדם שמה שאכפת לו זה להשיג את המטרה, ולא היה אכפת לו אף פעם מהכבוד ומהשררה ומהחשיבות שהעניקו לתפקיד שלו. תמיד חייך, תמיד נעים הליכות. התפקיד שגדעון מילא זה היה תפקיד שהוא אבן פינה. לא כולם רואים אותו, כולנו מכירים את הכבאים, הגיבורים, כשחס וחלילה קורה אסון, כשחס וחלילה יש שריפה, או רחמנא ליצלן תאונת דרכים, כשהכבאים מסתערים בקו האש, אז אנחנו כאזרחים פוגשים אותם. החלק הזה, החלק הנסתר, החלק של מניעת הדלקות, שכולנו בעצם חייבים את חיינו, ככה או אחרת, אבל אנחנו לא יודעים את זה ולא זוכרים את זה. זה החלק הכפוי טובה שגדעון עשה אותו, ואף פעם לא הטריד אותו. אלי הזכיר את זה, ואני יכול להעיד כמי שיושב מהצד השני של המתרס. כשבעצם גדעון ייצא כלפינו את השררה, את השלטון שקובע לנו מה אנחנו צריכים לעשות, וקבלנים תמיד מחפשים דרכים להקל, ואולי לא כל כך, ואולי אפשר להסתדר. ועבדנו מול שירותי כבאות בערים אחרות, ובלי להעמיד בערכם של כל העוסקים במלאכה, כשגדעון אמר משהו, כולם קיבלו את זה באהבה. זה היה ברור, זה היה נכון, זה היה ברור שאכפת לו באמת
שמה שאנחנו עושים אכפת לו חיי אדם, ועשה את זה בנעימות, באכפתיות, בניסיון למצוא את הדרך הטובה ביותר, להבטיח שמה שאנחנו בונים יהיה בטוח, ושחס וחלילה לא יקרה שם אסון. לכן, אני שוב אומר, אבן פינה וגלעד, גדעון היה אבן הפינה לכל מה שנבנה בכל המחוז, שהיה מכוון ומדריך, שנבנה את הבתים נכון, ושלא יהיו חס וחלילה מסוכנים. הגלעד שאנחנו הולכים להקים לגדעון, בעזרת השם, תפקידו יהיה להזכיר לכולנו את התפקיד החשוב שמילא גדעון, ואת הצורה, והעיקר את הצורה איך שהוא עשה את זה, ואני מקווה שיהיה בשביל כולנו מנחה, בשביל אלה שממלאים את מקומו היום בתחנה, בשבילנו כאזרחים שבאים אל התחנה, לקבל את השירות, לקבל את ההנחיות, לקבל את ההדרכה, שהלוואי שנצליח להמשיך בדרכו. תודה רבה. זהבה יצחקי, אחות הרעיה רוחמה, מילים אישיות של פרידה ופינה חמה בלב. זהבה. לגדעון, גיסי היקר, המיוחד שלנו. עוד מעט אצטרך להתרגש ולקרוא את אשר כתבתי לך גיסי היקר גדעון נחו. רציתי שתדע כי בכל יום שעובר הכאב והגעגועים מתערבלים ומתעצמים, ובכל יום שעובר אני מוטרדת ושואלת את עצמי למה הלכת והשארת אותנו כל כך חמומים. רציתי לשיר לך שיר תודה, כי באמת מגיע לך, תמיד אמרת מילה טובה, ועזרת לכל מי שנתקל בדרכך, לילדים, למבוגרים, ובעיקר לא אשכח כמה ימים ולילות הקדשת לאמי ז"ל בנוכחותך, ועזרת לה במסירות רבה. בחייך ובמותך הבנו את מהות החיים. ראינו כמה קל לכעוס לפעמים וכמה קל לוותר ולהמשיך הלאה. נוכחותך חסרה לנו ואנו מתגעגעים אליך מאוד. גדעון היקר, רציתי לומר לך שבני אורן התגייס היום לצה"ל. זהו יום מיוחד עבורי, ואני שמחה שזה יצא ביום האזכרה שלך ולא בסתם יום חול. גדעון, רציתי לספר לך כמה קשה לאחותי, רעייתך רוחמה, בלעדיך, כמה התארכו לה הימים והלילות. השארת אותה בוהה בתמונה שלך, שואלת שאלות רבות, ויודעת שהדברים נסתרים ואין צורך לחקור ולדעת הכל. ורוצה להפסיק לשאול, אך לא מצליחה. כי בתוך כל השקט והדממה השורר, רוחמה שומעת את קולך, אומר לה בחינניות האופיינית לך, תדאגי לעצמך ולילדים. גדעון היקר, רציתי להדגיש שאין יום שעובר שאני לא נזכרת בך. רוצה לראות ולשמוע אותך בחלום ולא מצליחה. מקווה שאתה נמצא במקום טוב עם הצדיקים שעשו רק טוב בחייהם. גדעון, תתפלל עלינו ועל כל עם ישראל, כי
כי כולנו זקוקים לתפילתך הזכה. תהי נשמתך צרורה. אבל אין לך מוות הרבה. לזכור לעד את טוב לבך ויושרך. נאהב אותך באשר אינך. אתה חסר לנו מאוד היום ובעתיד, ודמותך תהיה חקוקה בליבנו תמיד. כותבת אליך אחי האהוב בגעגועים רבים רבים. אתה חסר בנוף הציבורי, חסרונך ניכר מאוד. כמו ארז תמיר שנגדע ושינה את הנוף לעד. זה לא אותו דבר בלעדיך גדעון. איש רחב דעת, איש חריף לשון, ומהיר שכל. אהבת את הבריות ובפרט את המשפחה. אהבת מאוד את הכיבוי, היית נדיב שמוחו יצירתי עם כישרונות מיוחדים. זן יחיד ומיוחד שמסלולו ישר ודעתו חקוקה. חיית חיים עשירים ומלאים, אהבת לדבוק במעשיך. אדם כל כך פתוח וישר, כל כך מצחיק והרבה עסוק. אבל בתוך כל זה תמיד היית קרוב לכולם בשעת צרה, רואה ומושיט יד בשעת מצוקה. אחד הדברים העיקרים לי בעולם. אהבת מאוד את מעשה החסד, ולא סתם חסד היית עושה, אלא היית עושה את החסד מרוב תשוקה ואהבה לתת ולהענק. תמיד היית משפיע מרוחך האצילה על כל הסובבים אותך. הייתה לי גאווה גדולה מאוד להיות אחותך. אי אפשר היה שלא לאהוב אותך. לכן סמוכה ובטוחה אני אחי היקר, כשכרך ופעולך לפניך. יהי רצון שיהיו דברים אלה לעילוי נשמתו של אחי היקר והאהוב, ותהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. ובחתימת דברי הזכות לזכרו של אחי האהוב והיקר, חובה ונעימה לנו משפחת נחום להביע את הוקרתנו והערכתנו החמה לכל אחד ואחד מכם. על עידודו ופעולו לערב זה. יהי רצון שנזכה כולנו להתברך במקור הברכות בבריאות אורך חיים והרבה אושר וכבוד. לרוחמה הרעיה, לבנים יהודה, אלירן וגלעד. גלעד, בבקשה. שלום לכולם. כמו שאלי פרץ, מפקד השירות, אמר, קשה באמת להעלות את כל דמותו של האדם בקצרצר. אז אני מראש כמוהו אקצה את עצמי לנושא אחד, ואפילו לכמה פרטים שאין ביניהם ממש קשר, אבל במין אינדוקציה כזאת אפשר לקבל את כל התמונה. כי בעצם הרבה אנשים מכירים אותו מכל מיני זוויות שונות. אז קודם כל זה נושא שהיום דיברתי עם אמא שלי במקרה באוכל. באופן מוזר הוא היה מייחס חגיגיות לביצים. זאת אומרת, בפסח הוא כל הזמן היה עושה ביצים כאלה עם מצה, משהו שזה טעים, אבל זה לא הדבר הכי טעים בעולם. וכל בוקר בפסח היינו קמים, כבר היה ערימה של איזה 16 חתיכות בצלחת של מצה עם ביצה. וכל פעם הוא היה, ביום הראשון עוד היו אוכלים די הרבה, ולאט לאט הכמות ירדה ככל שהימים עברו, וכל הזמן היה חוזר מהעבודה ושואל, נו מה, לא אכלתם את המצה והביצה? וכל הזמן אומרים לו, לא, אין לנו כוח לזה, זה לא כזה טעים, והוא לא היה מתייחס לזה, הוא פשוט כל הזמן היה עושה את זה. או דוגמה בבתי מלון, הוא היה מרגיש טוב עם עצמו, כמו כל בן אדם, אז בארוחת בוקר הוא תמיד היה לוקח ביצי עין כאלה, ואוכל אותם ונהנה מזה, לא יודע, זה קטע כזה שהיום הזכרנו. אני חושב שהעובדה שיש פה כל כך הרבה אנשים ובאמת נגע בהרבה אנשים, זה הקטע של זה הנושא שאני מתמקד בו, זה הקטע של החברמניות והחיוך, ובאמת שהוא היה רואה בן אדם חדש, הוא היה פשוט מתייחס אליו מראש, לוקח אותו מראש כאילו הוא חבר שלו. ואז באמת הבן אדם, כמו שספורטאים לפני קפיצה לארוחה, כי הם מדמיינים את עצמם מצליחים לעבור את הקפיצה, וזה הוכח שזה עוזר במחקרים, אותו דבר כאן, באופן בלתי מודע, הוא היה מניח, הבן אדם הזה היה חבר שלי, והוא היה מתעדד בשניות עם כל מיני אנשים, עם נותני שירות, עם פקיד במלון או עם איזה
מוכר בסופר, כולם חברים שלו והוא היה חבר של כולם. וכמו ששמעון רומח אמר, מר שמעון רומח, מה שאני מנסה, הדרך שאני מנסה לזכור אותו, אני מנסה לא לחשוב במודע, כי זה קצת קשה. אני מנסה לחכות אותו בקטע הזה ולהתייחס שונה לאנשים כמו שהוא היה מתייחס, כי אני חושב אפילו במחקרים הוכיחו שברגע שהם מחייכים למישהו, פעם ראשונה שרואים אותו בלי שום סיבה, בן אדם מחזיר חיוך אוטומטית, זה מין רפלקס אנושי כזה. ואפילו בשנות ה-40 עשו מחקר כזה, שתי חוקרים אמריקאים הלכו למקום כזה שמאשפזים בו אנשים עם בעיות דיכאון וקצת חולי נפש ומעוררים כאלה, ומה שהם עשו זה משהו שאולי לא היה עובר היום, פשוט הדביקו להם את השפתיים בצורה כזאת, בצורה של חיוך, שזה נראה כאילו מחייכים. זה כנראה לא היה קורה היום. והם הסתובבו ככה שבועיים ובדקו להם את הרמות של הדיכאון לפני ואחרי, והתברר שהפעולה הפיזית הזאת אצל האנשים עצמם, בתוך המערכת שלהם, משהו שהם רואים בן אדם מחייך אליהם, זה כבר מעלה להם את המצב רוח, ואני חושב שהתכונה הזאת שירתה אותו ושירתה את הסובבים אותו. וזהו, אז אני מנסה להתנהג כמוהו בקטע הזאת ולשנות את עצמי, כי אני הרבה פחות ממנו כזה. ככה אני בעצם מרגיש שאני מנציח אותו. אני רוצה להודות לאלי פרץ, מפקד השירות, לכל הכבאים, לכל המשפחה והקרובים שליוו אותנו בהלוויה ובשבעה ובחודש, ובאמת החזיקו אותנו, ועכשיו אנחנו במצב טוב יחסית רק בגלל הדברים האלה. אני רוצה להודות מר הלל יעקובסון על התרומה הנדיבה שהוא עשה, ובאמת אין דרך להנציח משהו יותר מלחקוק אותו בצורה פיזית, וזה דבר מבורך. אני רוצה להודות למר יהודה גובני, שגם ליווה אותנו בצורה יוצאת דופן, ואני יודע שהוא עושה את זה למען כל הקהילה, זה מין הקדשה עצמית טוטלית שלא רואים הרבה. תודה לך יהודה. וזהו, ותודה לכולם. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. או תלמד לתת לסתר, להתיר את צבח הקשר, כשהלב בך נצבט מכל חיוך, מכל מבט. אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע, פוסע בין הדקויות וממלא שעות פנויות. לתת כשעומד עם השנים, לבנות ביחד בניינים, לחיות עם כל השינויים, לרקום איתה סיפור חיים, ולעבור ימים קשים במצוקות וריגושים. תמיד לדעת לוותר, ואת הטעם לשמר,
לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. עוד תלמד לתת כשאתה אוהב. עוד תלמד לתת לראות הנפילה שיש מקום לבחינה, תמיד אפשר שוב להתחיל כמו יום חדש, כמו כרגיל. מפקד השירות, תפסר אלי פרץ, מוזמן להעניק לבני המשפחה את כרית האותות של גדעון המנוח. ברשותכם, לפני שאני מעניק למשפחה, גלעד, אני פשוט גאה בך. אני לא העזתי להזכיר את המרק שועית שלו בחורף, אבל אם אתה עזרת לי עם הביצים, אז אני מזכיר גם את המרק שועית. רבותיי, מה שנאמר כאן הערב זה ולו קמצוץ ממה שהיה ניתן לומר על האדם. ולכן, כל מילה מיותרת. אני ברשותכם רוצה להודות. אני לא אזכיר הרבה שמות, מכיוון שחלילה לא אשכח אף אחד, אבל שניים שעמלו וארגנו את הערב הזה, זה מאיר בלייש ויהודה גובני. החבר'ה האלה עשו עבודה ואתם רואים את התוצאה שלה. הכבאים שלנו בתחנה, אשר נתנו ימים כלילות, נתנו ויתנו. לך רוחם והילדים, אנחנו איתכם לאורך כל הדרך. אתם במשפחה שלנו, תישארו במשפחה. אני מבקש להעניק למשפחה, לרוחמה והילדים, מחווה מיוחדת שהכנו. אני גאה במחווה הזו מכיוון שהיא נעשתה כל כולה על טהרת הכבאים. זו נדמה לי הפעם הראשונה בשירותי הכבאות בארץ, מחווה כזו נעשית בסגנון הזה. אני גאה בחבר'ה שלי שעשו אותה, ואנחנו מגישים אותה למשפחה במלוא הכבוד, ושתישארו במשפחת הכבאים שלנו. דמעות של מלאכים, דמעות שקטות, דמעות יפות ועצובות, זולגות באופן דמעות ומחפשות מנהיג שהמלאכים מוחים לעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. תודה מיוחדת לצעירי המתנ"ס. תודה רבה בשם המשפחה לכולכם על הדקות היקרות שהקדשתם מזמנכם כדי לתמוך ולהעניק חיבוק מהקצה לקצה למשפחה כואבת והמתעודדת כאחת. תם הטקס, לילה טוב. שמי עידן יעקב, תלמיד כיתה י"ד בתיכון הרן מבשרת ציון. מתנדב כשנתיים בבית שמש. אני בוחר לפתוח בחוויה הבאה.
זה היה בחופש הגדול, יצאתי בתור מתנדב לכבות דלקה של מבנה במבשרת ציון. קיבינו את הדלקה, ולשטח הגיע גדעון בתוקף תפקידו לחקור את האירוע. לא אשכח את השיחה הארוכה שניהלנו באותו יום. הוא התייחס אליי בכבוד רק כמו לכל כבאי אחר. גדעון היה אדם נעים הליכות ואדיב. הוא מעולם לא ניצל את מעמדו בתחנה, והתייחס כאמור באופן שוויוני לכבאים ולמתנדבים. את הידיעה על מותו הפתאומי קיבלתי מאחראי המתנדבים. הייתי בהלם מוחלט, במחשבה שנייה התחלתי להבין את עוצמת האבדה למשפחת הכבאים והמתנדבים כאחד. יהי זכרו ברוך. נגמר. אז פרחים לבנים. גם הפרחים הלבנים נגמרו. אין, נגמר הכל, את לא רואה? סגרו הכל, כולם הלכו. נגמר. אבל אני רוצה פרחים, לפחות פרח אחד. לא משנה אדום או לבן. אז תלכי שם לגבעה, בגן. תפי לך פרח. לכתוב פרח מהגן? אם את כל כך רוצה, למה לא? כי אסור. למה אסור? אסור לכתוב את פרחי הגן. בקצה השמיים ובסוף המדבר יש מקום רחוק מלא פרחי בר. מקום קטן עלוב ומשוגע, מקום רחוק, מקום לדאגה. אומרים שם מה שיקרה וחושבים על כל מה שקרה. אלוהים שם יושב ורואה ושומר על כל מה שברא. אסור לקטוף את פרחי הגן, אסור לקטוף את פרחי הגן. ודואג נורא. השמיים ובסוף המדבר יש מקום רחוק מלא פרחי בר. מקום קטן עלוב ומשוגע, מקום רחוק, מקום לדאגה. אומרים שם מה שיקרה וחושבים על כל מה שקרה. אלוהים שם יושב ורואה ושומר על כל מה שברא. אסור לקטוף את פרחי הגן, אסור לקטוף את פרחי הגן. ודואג נורא. אומרים שם מה שיקרה וחושבים על כל מה שקרה. אלוהים שם יושב ורואה ושומר על כל מה שברא. אסור לקטוף את פרחי הגן, אסור לקטוף את פרחי הגן. ודואג נורא.
בארץ מבוא